אנחנו אומרים בתפילה שלוש פעמים קדושה. אומרים אותה ביוצר, בחזרה ובעובה לציון. בשלושת המקומות האלה, אנחנו לפני שאומרים קדוש, קדוש וכולי, אנחנו מזכירים שהקדוש ברוך הוא גדול. ב-18 אנחנו אומרים אל הגדול, הגיבור והנורא. גם ביוצר אנחנו קוראים, אומרים לפני כן שהקדוש ברוך הוא אל הגדול, הגיבור והנורא. ובעובה לציון אנחנו מזכירים לפני כן את השיר השם בתך, ששם כתוב גדול אדוני מולל מאוד, ולגדולתו אין חקר, ויזוז נורותיך יומרו, גדולתך אספרנה. למה חשוב להזכיר את גדולת הקדוש ברוך הוא לפני שאתה מדבר על הקדושה? כי קדושה עלולה להתאפס בינינו כמו צמצום. וזה לא נכון. קדושה אמיתית היא גדולה. מלוא כל הארץ כבודו. זה קדושה. כשלאדם יש את הקדושה, אז קולו הולך מסוף העולם ועד סופו. זה מה שהיה עם משה רבנו. זו הייתה הפעולה שלו, לא רק במקום, בכל העולם בזמנו, אלא גם לאורך כל הדורות. זה הכוח של הקדושה, שיש איתה יחד גדולה. יהי רצון שנזכה להיות עם גדול וקדוש.